חושבים שאתם יודעים הכל על הדמויות של ארץ נהדרת? רוצים לזכות בחופשה זוגית באירופה? משחק ארץ נהדרת החדש יוצא לדרך. התקשרו עכשיו 054-788-8888. ענו על השאלות ותוכלו לזכות בכרטיס טיסה זוגי לאירופה. מתנת אורן, המציעה לכם את ארץ נהדרת בדור השלישי. הערב אחרי ארץ נהדרת. פרק הסיום הבלתי נשכח. כל כך הרבה מילים להגיד שאתה אוהב אותה. של לתפוס את השמיים, הערב תדעו. האם האהבה תנצח? לתפוס את השמיים, פרק הסיום, הערב. אגדות על מלך רשע שאהב מאוד חידות. איך מכניסים שלושה פילים לתוך צנצנת? איך מעבירים שלושה סוסרת מסננת? תשובה נכונה, יצאתם מלכים, ואם טעיתם בקטנה, ביי ביי, אתם הולכים. שלושה פילים, שלושה סוסים, זה קל ונחמד, אבל אני הכנסתי שלושה טעמים של קרלו לתוך גביע. אחד, מלך! חדש מקרלו, שלוש שכבות, שלושה טעמים מדהימים בגביע אחד. כולם זללו וגם לקחו גם על הדרך ואמרו לעצמם, קרלו, איזה מלך. מה שקרה, נסעתי פתאום, כמו נט, ראיתי כדור. נסעתי את הרכב, ובקור רוח של חלוץ, נתקעתי בבטון. מי בעד שפיץ? אני, שיה, דוד הכי טוב. מזלך שיש לי 9 מיליון. חסכוניים מאוד. כמה? 7-0 לנו. אז בואו נעשה כוחות חדשים. מי הכי טוב? דוד. ב-9 מיליון אתה יכול לחסוך הרבה כסף בביטוח הרכב. אז הכי טוב, שתתקשר. תצטרף עכשיו להוט ל-24 חודשים ותוכל להנות ממתנה מדהימה לחגים. תווי קנייה בשווי 300 שקלים ברשתות המובילות. להצטרפות חיי כוכבית 6900. הוט, מה אתה אוהב? I'm waiting outside your window. כשאוהבים מישהו, דואגים שיהיה לו כיף. מבצע מלילי, בובת פאפי מחשקשת בזנב ושרה ב-19 שקלים ו-90 בלבד, בקניית נייר טואלט לילי. לילי, הכי רך שיש. ועכשיו בדיוטי פרי, בסמים במחירים שאין לאחרים ב-12 תשלומים, בקנייה מעל $39. דיוטי פרי ג'יימס ריצ'רדסון החדש. חייבים לראות כדי להאמין. קרייזי קומינפאם. יותר מפתיע, יותר מושכת, יותר אישה מאי פעם. קרייזי ליין. קני מהקולקציה החדשה ב-300 שקלים, שלמי רק 200. רשת חנויות ורדינון. נמאס לכם לשתות קפה בטעם כלור? קבלו את מורפי ריצ'רדס! מורפי קליר, מטהר ומרתיח את המים באותו זמן. מורפי ריצ'רדס, יצירה טכנולוגית. עכשיו באמקור, 900 שקלים טרייד-אין לחמש שנות אחריות מלאה בקניית מקרר אמקור שבמבצע. קבלו את מורפי ריצ'רדס! מורפי ריצ'רדס, יצירה טכנולוגית. יש אומרים מהפכה, יש שיאמרו רבולוציון. ויש שיגידו טיב טעם. השנה חוגגים פסח כהלכתו עם כל המעדנים הטובים בעולם. טיב טעם, לאחרים פשוט אין את זה. יואב טוקר, טיב טעם. מה את עושה כשאחותך הקטנה מתחתנת? ולך אין דייט. 6,000, even. Just act like you're crazy about me. השנה, אהבה לא קונים בזול. דברה מסי, דרמות מלרוני. הדייט שלי לחתונה, עכשיו בקולנוע. טיב טעם מציגה, 400 סוגי גבינות מכל העולם, בסופרמרקט ענק של חוויות קולינריות. כמו שאומרים בצרפתית,
תהיה חבר, תביא לי קומו בר. טיב טעם, לאחרים פשוט אין את זה. שבת בעובדה. יש ממש זנות בבתי הספר. הקורבנות החדשים של העוני, תלמידות בנות 13 מוכרות את גופן בשביל אוכל או בשביל מכנסי ג'ינס. חברה שלי, אמר לה, תבקשי מה שאת רוצה וכמה שאת רוצה, לא חסר לי, אני אביא לך. למה כולם יודעים ואיש לא מושיט להן יד? שבת, אחרי החדשות, עובדה. הם ריגשו אתכם, נגעו בכם, חלמו איתכם. אבל... וביום שני, החלום שלהם בידיים שלכם. את מי אתם רוצים להחזיר לכוכב נולד 3? למי אתם רוצים לתת גלגל הצלה? הרשמו באתר שלנו mymusic.co.il. הכירו את המתמודדים והצביעו ביום שני בכוכב נולד 3, באתר האינטרנט או בסלולרי. הכוכב שלכם יקבל הזדמנות שנייה ביום שני, תגלו. התוכנית ארץ נהדרת משודרת בחסות אורנג', היחידה שמאפשרת לך לצפות בקליפים של ארץ נהדרת במכשירך האישי באובוקס לייב. גבר מי שמטפלת, גבר גבר אבל מטפלת בקולנוע. בזק בינלאומי נט, המאפשרת לראות מערכונים מארץ נהדרת לפני כולם. אה? אה?